המצב כולם? כאן טל נויהאוז וחברי עומרי, עומרי קום. עומרי, תראו איזה גבוה הוא, תקום שנייה. תראו, לא רואים אותו. יאללה, לך, מפה היה מגיע. יואב, קום. הנה חברי יואב, שהוא... שלום. שהוא תמיד מדגמן את בן צבי. מה? תעשי את בן צבי? בן צבי? שלום. תעשי מגבי. הוא הולך לעשות קקי עכשיו, רואים עליו, נכון? עומרי, אל תיגע. תראה לכולם את הזוהמה בקד שלך. לא, אל תמתח את זה יותר מדי. תנסה לי. זהו, תליסה לי כבר. ואנחנו גמרנו.